הרומאים לא הרשו לתקוע בשופר, הם פחדו שמדובר בקריאה למרד של היהודים. מעניין אם גם הנציב הבריטי חשב שזו קריאה למרד, אחרת למה הוא לא הרשה ליהודים לתקוע בכותל? אבל היו כמה צעירים אמיצים שעשו זה בכל זאת. שלום אברהם אלקיים. שלום. תספר לי איך הבאתם את השופר. כן, אני נשלחתי לתקוע בשופר בכותל מטעם האצ"ל. מפקדי אמר לי, אתה מבית דתי, מסורתי, שתוקעים שופר, ואתה יודע כנראה לתקוע, יש לי בקשה אליך, תיקח את זה, את התפקיד הזה. פחדת? לא. אמרתי, בסדר, אוקיי. אני באתי בדרך, יצאתי מופתעת מוקדם, נכנסתי לבית כנסת יוחנן בן זכאי, ומשם עברתי לאחור בה, והגיע הזמן להגיע לכותל. הגעתי לכותל, ונכנסתי, כי הייתי ביש קשר, עמדתי על ידו והתפללתי, הגיע שעת הנעילה. ואז איך הגעת אל השופר, או איך השופר הגיע אליך? עכשיו, אני הגעתי לכותל, פגשתי איש קשר, אומר לי, תעמוד פה קרוב, ליד הקיר, ואתה תקבל מבן אדם את השופר. ומי הכניס את השופר אל הכותל? מי הכניס את השופר לכותל? זה בחורה שקוראים לה אהובה ויטלזון. היא מבית חסידי, ברחה מהבית, אמרה, היא עושה את המשימה הזו, והיא מסכנת עצמה, אבל היא ציונית, והיא באה ועושה את זה. באה, היא העבירה את זה לכותל. איך? הכניסה את זה עם גומיות לרגליים, עם סמלה ארוכה, דתייה. עברה את המחסומים, הגיעה לאיש קשר שתיתן לו את זה. היה בידו את השקית של הטלית, ושם ממנו את השקית. אז הוא התכופף כביכול לסגור את השרוך נעליים. התכופפה גם כן, הוא נתן לה את זה, הלכה לשירותים, הכניסת את השופר בתוך השקית, באה אליו, נתנה לו את זה וברכה הביתה. למה? ההורים שלה חסידים, ולא רצה שהם ידעו בכלל שהיא עשה את זה. והיא אומרת לו, היו תופסים אותה, הייתה יושבת 7 שנים בבית לחם, בצוהר. אז אני קיבלתי את השופר מבן אדם שהיה עטוב בסיסית, הוא לא רצה שאני אגלה אותו. וכל הזמן השוטרים הבריטים מסתכלים עליכם. יש בלשים בינינו כל הזמן. וחבר'ה היו מאחוריי, היו כאילו מתפללים, היו אומרים, הנה הגיעו שוטרים, אמן. ככה כולם היו מנגינה. וכולם היו מזהרים, מסביבים. הגיעה שעת הנעילה, הוצאתי את השופר והתחלתי לתקוע. פחדת? לא פחדתי בכלל, לא התרגשתי בכלל. הכותל היה ברוחב 5 מטר. על הגדר עמד שם השוטר. הוא הקשיב מאיפה זה הגיע, קפץ מיד למטה. התקהלו כולם, באו עוד שוטרים, והתחילו עם עלות להרביץ את כל הקהל. אנשים נפצעו, הלכו מכות איתם, ועמדו ושרו את התקווה. לא רצו לזוז בלי לשיר את התקווה. שרו את התקווה, ואחרי זה אספו אותנו, ולקחו אותי לבית השוער הקישלה. זו לא הייתה הפעם האחרונה שתקעת בשופר בכותל. אני הייתי במלחמת 6 ימים, הייתי בסביבות שער האריות, ואמרתי לפקד שלי, תדע לך, אני האחרון שתקעתי בשופר בכותל מערבי ב-47, ואני מבקש, תן לי אפשרות להגיע לשם. אז הגעת עם הראשונים לכותל? כן, אז הוא אומר לי, אתה מכיר את הדרך? אמרתי לו, אני יליד, העיר העתיקה, אנחנו ניגש. ניגשנו לפה, אני תוקע בשופר, ביקשתי מישהו של שופר, אמרתי לו, תן לי בבקשה את השופר שלך. תקעתי, פתאום פונה אליי בן אדם מבוגר, אומר לי, שמע, אתה תוקע יפה, מאיפה אתה למדת לתקוע? אמרתי, אני האחרון שתקעתי ב-47, בזמן המנדט הבריטי. אומר לי, אני משה סגל הראשון שתגע ב-1930. התחבקנו והכל. אומר לי, עוד קצת מגיע הרב גורן גם. והרב גורן יש שופר. כן. זה אנחנו כבר יודעים. היה מוקף חיילים והכל. אז תקענו ושנינו ביחד גם עוד הפעם,
נפרדנו לשלום. שופר מפחיד נראה לי, שחור כזה וכתוב עליו חרם, זה נידוי? נכון, מצד שני כתוב שמטה בארמית, זה משהו כמו חרם. אז משתמשים בשופר כזה כדי להכריז את חרם נגד יהודי. מה זה אומר? לגרש אותו מהקהילה. מתי השתמשו בזה? יש כל מיני סיבות, ולמה? בוא נגיד אם לא שומרים מצוות, או לא מקשיבים לרב, אפילו יש טלוויזיה בבית, אז מכריזים חרם, נכון? אז עד היום עושים את זה? עד היום עושים את זה. זה לא כל כך רציני היום כמו שהיה, בוא נגיד לפני 1,000 שנה, 2,000 שנה, אבל נכון, עד היום עושים את זה. ותן לי דוגמה למישהו שהחרימו אותו עם השופר הזה. 117, ברוך שפינוזה, פילוסוף מפורסם, בגיל 23 הכריזו חרם נגדו. אז תקעו בשופר, תקעו בשופר והכריזו את חרם, פתחו את ארון הקודש, את כל הטקס הזה. כן, נכון, ממש, ותקעו בשופר מסוג הזה. כן. אז באמת שופר כזה מייצג את אחת האפשרויות היותר מורבידיות של מה שאפשר לעשות עם תקיעת שופר, אבל לא נסיים את התוכנית שלנו בזה, כי בעצם התפקיד הכי גדול של השופר זה לפני בוא המשיח, והיה ביום ההוא, יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים.